ברוכים הבאים לגלילי סילקס, והיום השם החדש זה משי בגליל, אגשח בעם. והשנה אנחנו שינינו קצת המתכונת הארגונית, ושינינו משנה שעברה את המתכונת גם של השיווק, ובארצות הברית אנחנו מרחיבים את סל המוצרים גם לתחום של הנוצרים וגם לתחום של היודאיקה. בתחום היודאיקה עברנו למספר מפיצים, כשלכל אחד יש ליין משלו, ולכן יש השקעה רבה בעיצוב. בתחום הנצרות אנחנו מפתחים תליתות מיוחדות שמתאימות להם, חולצות עם תמונות מיוחדות, שרשרות שהם אוהבים, ואנחנו מקווים לפריצת דרך השנה.